אף אחד לא קם בבוקר ופתאום מחליט לעזוב את הרואה חשבון שלו. באופן כללי, כל התקשורת שלנו כעוסקים מורשים עם רואה חשבון היא מצומצמת מאוד ומסתכמת בפעם בחודש כשאנחנו מעבירים אליו את כל ההכנסות וההוצאות שלנו. 93% מהעוסקים המורשים בישראל לא מודעים לכל כך הרבה הוצאות מוכרות שיכולות לחסוך להם במס עד עשרות אלפי שקלים בשנה. כל ההתנהלות הזאת נובעת מניגוד אינטרסים מובהק בין רואה החשבון, הלקוח והצלחת העסק שלו. האינטרס שלו הוא כמה שפחות רעש מכל לקוח, לטפל רק כשמגיעים אליו ולא להיות פרואקטיבי ולהגיע לבעל העסק עם פתרונות מראש. כמובן שאין גם אינטרס לרואה החשבון לעשות משהו שיכול לסבך אותו מול רשות המיסים ולהיות יצירתי יתר על המידה. ומי נפגע מכל זה? אתם, העוסקים מורשים. אני רוצה להכיר לכם את My Company, רואה החשבון החדש שלכם, שהאינטרס היחידי שלו זה להשאיר לכם כמה שיותר כסף בסוף החודש. בעלות חודשית של 300 שקלים בלבד, תוכלו ליהנות משירות מהיר וזמינות מלאה בוואטסאפ, אפליקציה פשוטה להפקת חשבוניות והעברת הוצאות, קבלת מידע מקצועי ומדויק שיעזור לכם לצמצם תשלומי מיסים. בקיצור, שירות של רואה חשבון כמו שהוא באמת צריך להיות. אם מעניין אתכם לשמוע פרטים נוספים על השירות שלנו, לחצו על הלינק כאן למטה ונדבר.